שלום חברים, אני לי מישל. היום אני רוצה לדבר על איך אנחנו נצליח להתגבר על כל החרדה שאנחנו חווים ואיך אפשר בעצם להביא את הנוכחות שלנו לרגע כדי לעבור דרך מצבים בדרך טובה יותר. אחד הכלים הראשונים שיש לנו זה בעצם נשימה. כי ברגע שאנחנו חווים מצב של חרדה, הדבר הראשון שקורה לנו זה שהנשימה שלנו נהיית מואצת והגוף שלנו בעצם מגיב לאיזה משהו, לאיזה מצב טראומטי מהעבר, כאילו בעצם חווה אותו באותו הרגע. לכן אחד הכלים הכי חשובים שיש זה לנשום. התרגילי נשימה שפשוט יושבים, שנייה, עוצמים עיניים ונושמים, זה מחזיר אותנו לתוך הרגע. זה מחזיר אותנו לתוך הגוף וזה מחזיר אותנו לתוך ההוויה. מה שקורה לנו הרבה פעמים שאנחנו חווים מצבים של פחד, זה ממש זורק אותנו רגשית לתוך החוויה. לכן אחד הכלים הכי חזקים שיש לנו כל הזמן, בגלל שהחיים הם מאתגרים כמסע, זה באמת לעבוד עם הנשימה. הנשימה פשוט משחררת איזשהו סוג של משהו במוח, שמשחרר את הלופ הזה שאנחנו נכנסים, כי זה כמו איזה לופ רגשי כזה שאנחנו ננעלים עליו. ברגע שאנחנו נושמים ואפילו שמים את היד ומחזירים את הנוכחות לתוך הגוף, אז כל ההוויה בעצם חוזרת חזרה, ואז אפשר באמת לאט לאט דרך הנשימה להירגע. כי תשימו לב תמיד איך המחשבות שלנו משפיעות עלינו. ברגע שאנחנו רגועים, המחשבה שלנו שלווה ורגועה, אבל ברגע שאנחנו חווים איזשהו מצב כמו כעס, או איזשהו מצב של משהו שהוא כזה דיז-איסט, חסר נוחות, אז ישר כאילו הנשימה שלנו, או שאנחנו עוצרים אותה, או שהיא נהיית כבדה יותר, או שהיא נהיית מהירה יותר. לכן התרגיל טוב הוא כל הזמן במשך היום לחזור לקטע הזה של פשוט כאילו כמה דקות כזה, לעצור רגע, לנשום, להרגיש שאנחנו נושמים, לחזור לתוך הגוף, לחזור לתוך ההוויה. הנטייה שלנו היא תמיד להיות בראש ובמה היה ובמה יהיה, לכן הרבה פעמים אנחנו נפגעים במומנט כי אנחנו פשוט לא נוכחים בו. ואז אנחנו יכולים להיתקע במשהו או לקבל מכה או תאונות קורות לפעמים ברגעים האלה. לכן אחד הדרכים שלנו בעצם להתגבר על החרדה הקיומית שיש לנו כבני אדם היא באמת כל הזמן לתרגל את העניין הזה של הנוכחות. וזה מאוד עוזר להירגע, והרגיעה גם מביאה את ה-state of mind הנכון. עכשיו, אל תשכחו שאני אתן את זה מהניסיון האישי שלי אחרי שנים של מדיטציות, כמו ויפאסנה למשל, שאתה שותק במשך הרבה זמן, אבל הבעיה היא ברגע שאתה מפסיק לדבר, זה החלק הקל. הקטע הוא שהראש לא מפסיק לדבר והוא כל הזמן זורק אותנו לכל מיני מחשבות וסרטים, ושאתה יושב הרבה זמן למדות אז פתאום עולים דברים, זאת אומרת התודעה כל הזמן הולכת לה לאיפשהו. ומה שאנחנו מגלים אחרי סשנים של מדיטציות ודברים כאלה, שזה בעצם, יש לנו את היכולת בעצם להתבונן על המחשבה. זאת אומרת, אנחנו זה לא מחשבה, אלא לנו יש את היכולת להתבונן. בזמן שברגיל שלנו, הרבה פעמים שאנחנו חווים מחשבות, אז אנחנו מגיבים עליהן רגשית. אבל אם אנחנו שנייה כאילו נותנים לאיזו מחשבה לעבור, וזו מחשבה שאין לנו, איך נגיד את זה, אין לנו, היא לא גורמת לנו להרגיש טוב, והיא לא גורמת לנו לנוחות. אז יש את המצב הזה הרבה פעמים של כאילו שאנחנו כמו כלואים בתוך המחשבות שלנו. לכן התרגיל של הנשימה מחזיר הרגע, ואז אתה בעצם יכול להיות אותו מתבונן שמתבונן על המחשבה, ולאו דווקא בוחר את מה שהמחשבה הזאת, או את המציאות שהמחשבה הזו מציעה לך. מה שקורה איתנו זה שאנחנו מאוד מאוד טלפתיים, אנחנו פשוט כאילו לא מודעים לאנרגיות האלה, ואנחנו בעצם כל החברה שלנו מבוססת על העברת מסרים. לכן כאילו אנחנו כל הזמן מופצצים במסרים, וחלק מהניווט הזה שיש לנו, התודעה שלנו היא בעצם, יש עליה הרבה השפעות ברמה כזאת של מה תחיו, מה תקנו, מה תעשו. אז יש עלינו הרבה מה שנקרא השפעות כאלה של מיינד קונטרול, הרבה מחשבות שהן לאו דווקא מחשבות שלנו, הן לאו דווקא מחשבות שאנחנו רוצים לשתף איתם פעולה, הן לאו דווקא כאילו המקום הזה, ולפעמים אנחנו מוצאים את עצמנו כאילו כלואים בתוך הדבר הזה, ואז אנחנו חושבים שזה אנחנו. אבל יש לנו את היכולת באמת כאילו לעבור את התהליך הזה ולתת למחשבות שלנו לעבור ולראות כאילו אם זה משהו שקשור אלינו, זאת אומרת אם זה סוג של מחשבה שכרגע מעידה על איזה משהו שמפריע לנו ומשהו שלא עובד לנו,
ובדרך כלל הנטייה שלנו היא כאילו לברוח מתחושה לא טובה לתחושה להרגיש טוב, אבל הדרך הבאמת להתגבר על תחושה לא טובה, או בעצם להתגבר על פחד, זה בעצם לעבור דרך המצב. והרבה מהרוחניות שאנחנו יודעים בעצם לא באמת מלמדת אותנו כאילו את העניין הזה של כמה אנחנו כל הזמן צריכים לעבור דרך מצבים. זה לא עניין שכאילו אנחנו מקבלים איזה כלי לאגו, ואז אנחנו מתגברים, ומאז אנחנו מוארים, ומאז אנחנו יודעים כאילו, זה לא עובד ככה. זה יותר עובד כזה של בניית כלי שאתה בעצם לומד איך לעמוד מול הבעיות שלך, מול האתגרים שלך, מול הפחדים שלך ומול עצמך בכלל. זה משהו שאני מוצאת את עצמי עושה על בסיס יומיומי, וככה אני בעצם מבררת את מה אני מרגישה, מה עובר עליי, ואיפה אני נמצאת, ועם מה אני מתמודדת. וזה בעצם העניין הזה שבעצם לארגן את עצמך, את המחשבות שלך, זאת אומרת, הדרך שלנו בעצם היא לפעמים לחיות על אוטומט, בזמן שהדרך שלנו להשתחרר מדברים היא לעבור דרך דברים. אבל לפעמים זה עניין של פריבילגיה של זמן בכלל, כאילו שבן אדם יהיה לו את השנייה הזאת עם עצמו להבין כאילו רגע, איפה אני, מה קורה איתי, מה אני מרגיש, מה אני רוצה להרגיש. לכן אנחנו צריכים כלים שיאפשרו לנו את הדבר הזה וגם לדעת את זה. לדעת את זה שכל דבר שאנחנו עושים זה סוג של תהליך עם התחלה, אמצע וסוף. לכן כל יום מחדש אנחנו מתעוררים, אנחנו מתמודדים עם הגוף כאב הזה, אנחנו יכולים להתעורר למחשבות לא טובות, לכן אנחנו קוראים עבודה רוחנית בקטע הזה של כל פעם מחדש אנחנו צריכים לכוונן את עצמנו, לברר את הרגשות ולעבור דרכם. וזה, האמת, חבל שבמקום מסוים מנעו את זה מאיתנו, כי באיזשהו מקום זה הדרך היחידה להכיר את עצמנו. מה שלנו עשו זה יותר הכתבת של מציאות ואיך כאילו, איך אנחנו אמורים להיות. וכל הזמן בינינו לבין עצמנו יש את הדיסוננס הזה, לבין איך מצפים שנהיה, איך אנחנו מצפים שנהיה, לבין מה באמת קורה בתוך ההוויה שלי. וזה מה שבעצם עכשיו יש לנו את האפשרות לגלות את המקום הזה של במקום שאנחנו נקבל את המציאות או את התודעה שלנו מוכתבת או מתוך אינטרסים של אנשים שרוצים למכור לנו דברים, אלא איך אנחנו בעצם יוצרים את הקשר האישי הזה עם עצמנו ומצליחים לבנות כלי שאנחנו עומדים מול עצמנו ויכולים להגיד כל יום מה הבעיה, מה אני מרגיש, מה מתאים לי, מה לא מתאים לי. וזה דורש כאילו הרבה פעמים לפתוח את התהליך הזה של לתת לדברים לצאת. לפעמים זה הרגש, לפעמים זה כעס, לפעמים זה... אבל כשאנחנו עומדים מול זה, אנחנו בעצם כאילו, כמובן בנטייה שלנו, תמיד שקורה לנו משהו רע, זה מול הסיטואציה, מול בן אדם, מול האשמה וכל הדבר הזה. אבל כדי להחזיר לנו את הכוח, כי את האנשים אי אפשר לשנות, ואי אפשר לעמוד כמו כל בן אדם ובעצם לפתור איתו את הבעיות שלנו. לכן אנחנו צריכים להבין מהם הגבולות שלנו, מה מתאים לנו, מה לא מתאים לנו, וזה תהליך יומיומי של לגלות את הכוח שלנו. אז אתם מוזמנים להצטרף אליי לסרטונים שלי. בינתיים אנחנו דיברנו היום על איך לנשום, הנשימה שמרגיעה אותנו ומחזירה אותנו לרגע. ממליצה לכל אחד מכם לתרגל את זה. בעיקר שאנחנו קמים בבוקר והולכים לישון, תמיד לקחת את הרגע הזה של כמה דקות, לעצום עיניים ופשוט כאילו להביא את עצמנו להוויה. ותשימו לב, גם שאתם כועסים אותם באיזשהו מצב, תשימו לב למודעות שלכם איך הנשימה מתגברת, איך זה כן משפיע. לכן לעצור לרגע, לנשום, לתת לדברים לשקוע שנייה, ואז הרבה יותר קל להבין את עצמנו ומשם לקחת פעולה ולשנות את המצב. ואם זה דורש לשים גבול, אז לשים את הגבול. אם זה דורש, אם אתה מזהה שיש, או אם אנחנו מזהים שיש דברים שאנחנו רוצים שיהיה לנו בחיים שלנו, אז לכוון לשם על ידי מחשבה יוצרת מציאות. אני לי מישל, נתראה בקרוב.